השמות הכי נפוצים בארץ. יש פה דוד ושרה כמובן, ועכשיו נמצא את השם שלי. היום זה סתם. היום זה אברהם. וואו, אברהם, זה שם לפחות נפוץ. בוא נראה כמה נוח יש בו עליו. יש נוח סך הכל. את המספר הזה. אבל יש לך לעשות הרבה נוח בעולם. בוא נראה את הבא. לולי יש 38 אנשים בעולם. ובוא נראה עכשיו את השם האחרון שלנו. סתם, היינו טובים לי, וגם לא יודעים. השם האחרון שלנו הוא טופים קסנדרה. בוא נראה כמה קסנדרה יש בעולם. קסנדרה יש 57 בעולם קסנדרה. מפתיע מאוד. אז ביי.